איזה יופי, איזה אוצר. זה דבר נדיר ביותר. למיטב זיכרוני, אין לנו מטמון שמשלב מטבעות ביזנטיים ומטבעות פאטיביים. קיסריה לא מפסיקה להפתיע, קיסריה לא מפסיקה לרגש. מה שקורה כאן היום כרגע, זה שאנחנו כל פעם, אחת לכמה זמן, מקבלים דרישת שלום מהעבר, מההיסטוריה של המקום הזה, מגלים עוד רקע, עוד סיפור על מה שהיה כאן פעם. המטמון נמצא במהלך של עבודות החפירה ושימור, בפרויקט שאנחנו מגדירים אותו כפרויקט קמרנות קיסריה. המטמון הוחבא מתוך הבאר, בעל הבית והרביא שם גם את המטבעות וגם תכשיט, שמן הסתם גם הוא עיקר ערך. אם אני חוזר ל-900 שנה, לתקופה של המאה ה-11, המטבעות האלה היה להם ערך רב. מטבע כזה היה משכורת של כמעט שנה. בדרך כלל אנחנו לא מוציאים מטבעות זהב, זה כמו שאתה מעבד שטר של 100 יורו. כשאנחנו מוציאים מטבעות זהב, מישהו הסתיר בכוונה את הקופה שלו, את החיסכון שלו, את האושר שלו, ולא חזר עליו. בשנת 1100, מלך ירושלמי הוזמן למשתה אצל השליט מקמי פה בקיסריה, ורוצה גורל מת מכאבי בטן כמה שבועות אחרי זה, והאח שלו יצא עם הצבא שלו, צר על קיסריה, ואחרי כמה ימי לחימה פורצים ביצורים של קיסריה. לפי העדויות, רוב התושבים המקומיים פשוט נהרגו. מי שהסתיר את המטמון הזה התכוון שברגע שהדברים ירגו קצת לחזור ולהציאתו החוצה, וזה לא קרה. קרן אדמונד דה רוטשילד, החברה לפיתוח קיסריה, רשות טבע והגנים ורשות העתיקות, החלטנו לצאת לדרך במסע הזה, להעמיד את קיסריה על מפת האטרקציות של מדינת ישראל. מי שיבוא כבר בלילות הקרובים יראה את קיסריה מוארת באורות החנוכה, ובעתיד אנחנו לקראת חניכת פרויקטים נוספים, פרויקט קמרונות שיחנך במאי שנת 2019, שנה מלאה בממצאים וחניכות בנמל קיסריה.